בסדרה הזו, דשא ירוק אדמה חומה, אני מצלם ערוגות ויקטוריאניות בחזית ה-Temperate Houses המפורסמים ב-Kew Gardens בריצ'מונד. אתם ודאי מכירים את החממות הגדולות, חממות הזכוכית. בחזית שלהם יש ערוגה ענקית של כמה עשרות מטרים. והעבודה הזאת יכולה ללמד עוד איזה משהו על פרקטיקת הצילום שלי. אני מסתובב בעולם ומחפש עוד צד את האובייקטים שלי. והמון פעמים קורה שאני מגיע לאיזשהו מקום בסיטואציה שהיא סיטואציה, רגע של מעבר או רגע של שינוי, או אפילו רגע של סגירה או נעילה של איזושהי פרקטיקה של מקום. תייר ממוצע, כשהיה מגיע לקיו גארדנס ומגלה שהוא נפל על השבוע שבו מחליפים את כל השתילה של הצמחים, היה אומר, חייב לבוא לפה שוב. ואני סס ברגע כזה, זאת אומרת, זה רגע שמפעיל אותי מבחינת החשיבה הצילומית, ואני מגיע ביום שבו באמת עקרו את כל השתילה של העונה הקודמת, ומכינים את הערוגות לשתילה מחודשת. האגנים נראים לא טוב ביום הזה. מבחינתי זה רגע שיא. זה רגע שיא כי זה הרגע שבו נחשפת המערכת שמייצרת את הדבר עצמו. אם אמרנו קודם שהעניין שלי הוא בעקבות, אז העניין השני שלי הוא במערכות, בסטרקטורות, במבנים. פחות מעניין אותי הפרח המסוים ששתול באדמה, מעניינת אותי המערכת שעל בסיסה נבנה הגן הוויקטוריאני הזה. אז אני מצלם את הערוגות שאין בהן פרחים, יש בהן רק אדמה שהפכו אותה ועבררו אותה, והדשא המאוד מאוד טרי שנגזם זה עתה. אני מצלם כ-28 צילומים של הערוגות האלה, ואחר כך מרכיב סוג של פאזל שלא מתחבר. והפאזל שלא מתחבר הוא גם מאוד מאוד עקרוני לאופן שבו אני חושב על המדיום הצילומי. שוב, אני מדבר כל הזמן על הכישלון של הצילום לייצר סיפור, אז הכישלון שלו מתבטא גם באי היכולת שלו להרכיב את השלם. מרגע שפרקתי אותו, הוא כבר לעולם לא יהיה הערוגה שהייתה שם. אז אני מרכיב אותו בצורה מפורקת, אבל שעדיין נותנת תחושת שלם. העין מנסה להרכיב, היא לפעמים מצליחה. היא ממשיכה לשוטט בין הקווים ולנסות לחבר איזשהו תחביר, אבל התחביר הזה נידון לכישלון. מה שנשאר בסוף זה משטחים, משטחי צבע, מופשטים, שמתכתבים עם ציור מופשט מודרני, ושוב, מאזכירים אך ורק את המבנה, את הסטרקטורה, את המערכת, ובמידה מסוימת אפילו מייצרים אכזבה, כי הרי מה יותר יפה מערוגות פורחות מצולמות? כולנו מצלמים ערוגות פורחות. אני איכשהו מצלם אדמה ודשא.